תמרי שלום בברלין. האם דיוויד גן וחבריו אכן בדרך? שלום דני, הבטחות צריך לקיים, והנה זה קורה. להקת דפש מוד מגיעה סוף סוף לישראל. לפני שנתיים הם יחזבו אלפי מעריצים, כאשר ממש בדקה ה-90 הם ביטלו את ההופעה המתוכננת שלהם בארץ בעקבות מלחמת לבנון השנייה. אז מחר כאן בברלין הם יקיימו מסיבת עיתונאים מיוחדת שבה נפגוש אותם והם יכריזו על הגעתם לישראל. וזו לא תהיה סתם הופעה, אלא הופעה שתפתח את מסע ההופעות העולמי שלהם. זה יקרה באצטדיון הלאומי ברמת גן, שבו יוכשרו 55,000 מושבים, ומי שיכול כעת לחייך הוא המפיק שוקי וייס, שעל פי הערכות הפסיד מיליוני שקלים בעקבות ביטול ההופעה לפני שנתיים. היום בברלין הוא אומר לנו שהוא לא חושש, אבל בהחלט מקווה שיהיה שקט במזרח התיכון בחודשים הקרובים. ישראל הולכת לקבל פינה מיוחדת מאוד, והם יעמדו על הנושא הזה של הבטחות נועדו כדי לקיימן, ושהם בחרו במיוחד, וזאת יוזמה שלהם, לפתוח את מסע ההופעות בישראל. עוד סיבה טובה לקוות לכך שלא תהיה מלחמה בקרוב.